לכולם, הגעתם לבונס GT Online פרק 19 בגיימס אסל. איתי מקליט היום מאיר מגיימרס פוראבר, ואצלו זה בעצם פרק 9 בערוץ. אני אשאיר לכם לינק בסרטון בתיאור, בשביל שתוכלו לצפות גם בנקודת המבט שלו עם העריכה שהוא עושה. אז מה קורה מאיר? בסדר. תגידו שלום, איתנו משתתפים איתי, איתן, גל מ-GH Games. יש לנו את סטיבן, שכחתי את השם של הערוץ שלך סטיבן? קלאבי בולט. אוקיי, אני אשאיר גם לינק לערוץ שלו, אם תרצו לצפות ולבדוק. בעצם אני אשאיר לינקים לערוצים של כולם פה. ומאיר, אתה רוצה לספר מה אנחנו הולכים לעשות היום? בעצם אנחנו הולכים... להפוך להיפים. כן, אנחנו הולכים בעצם לפתוח שבט היפים חדש, ובשביל להיות שבט היפים מן המניין אנחנו צריכים לבצע שני שלבים: אחד, להתלבש כמו היפים, והשני, להציג בסיס. ובגלל שאנחנו עצלנים ואנחנו אוהבים להרוג אנשים, אנחנו נלך ונכבוש את בסיס ההיפים החיה. אז קדימה, בואו נלך להתלבש כמו היפים. הופכים להיפים, קדימה. שלב אחד הושלם. רגע אחד, ונוסעים לאוטובוס. כן, אני יכול להוריד. אוי, דקה, חכו לי, חכו לי. פאק יו, טלי, אני מתנתק מהשיחה. תבואו. דקה, השלט שלי נדלק. מצטער על זה. תודה רבה לגל טורס על ההסעה, אני יורד. לפעמים אני מודה לאקר הזבל הזה שנותן לך את הכסף. כן. אני נותן 3,000, וגם על זה אני לא יודע לשמור. למרות שהפסדת את 1.5 מיליון שהיה לך כבר. יאללה, כולם. נחמד דווקא. אקר הביא לי את זה. 300... רגע, אני... שיקי. תגידו את זה שלא מכוון אחד על השני. כן, בדיוק, בדיוק. תעבירו ללואו. נחדתי. גם אני. רגע. העברתי. היה. אוי, זה עדיין חבר. למה זה עדיין חבר? מישהו לא חבר שלך. כן, יש חצי מכם לא חברים שלי. אוקיי, זהו. זהו? זהו? זה אומר משטרות? פחות או יותר. תמיד זה בסוף מגיע ללחימה במשטרות, לא משנה מה אתה עושה. למה הוא כאן המגן? אז הוא אין משטרה. אין מלא. יש כאן. אם מי שיצטרך, הוא יכול להשתמש באוטובוס הזה כבלוק. רגע, בוא נוריד את המסוק, אני מוריד את המסוק. אני במגדל שמירה כרגע. אוי, מי גד, אני יורד. עכשיו עושים עם השוטרים. אני מוריד אותם. טוב, להוריד את המסק? למה לא? לא, לא, קח את האוטובוס ותשים אותו. לא, לא. נו. תוריד את המסק שם, בסוף. הכפר שלנו. ולא יקחו אותו. אני פה. אני הייתי במגדל שמירה. החליטתם על האוטובוס. עכשיו מה? אוקיי, הבנתי איך עליתם. לא למאגר, אפשר. מי? יש כאן... מי הפיס את זה? יש חצי שיר בעליי. אני בטח. אוי, סליחה. למה שמונתי? הכפר הזה יש לנו. מה זה עשית? הכפר יש לנו כל עוד אני חייב. חייב לנו וכאן נוריד את ירדנו ומיוח של... אבל די הכפר זה, אבל די השתלטנו על הכפר. אולי כן, הכפר בכל... אחרי גם... חפים כבר כמוני. לי יש גם ארבע. אני הולך. אני כל כך הולך. אני מת. אני אעשה את זה. למה, ילדים? נגמר לי את החמור של הבית. אני יורד את
כן, מה שלא אמרת. שי, נוטש אותה הזאת. מה זה, מה זה? יש כאלה... כיוון, וואה. אלתי 90. נכון, שתי המסוקים האלה שמורדים לך על FIB? אני לא רוצה למות, אני נוטש אותך. נכון, יש את המסוקים שמורדים לך על FIB? תקשיבו רגע, נכון יש את המסוקים שמורידים חיילי FIB? ואני תוקע איתו. די. נכון, רגע, דקה, תקשיבו. אז המסוקים שמורידים חיילי FIB? שי בוקד פה, אני באה לקחת אתכם. אני באה אליכם חזרה. אני באה אליכם חזרה. בובה בא לציון. אימא לדמה. תביאו את הדביבות של דבובה! כוח הדבובה! כוח הדבובה! כוח הדבובה! אני אציל אתכם! ראיתם שזה? היי! דו תמו! כוח הדבובה! נשקת את דבובה! ראיתם ש... אז... אז מסוק בא להוריד חייל FIB, אני רואה פתאום את חייל FIB נושא לך את דבובה! תחזירו את הכניסה את הבריאות! אני עולה לעמדה של גיא. שי, חכה לי, משטרות? אז תחזור אליהם, ביי. בסדר, אני חוזר. כל מי שרוצה לחיות שיעלה. קדימה. שי, תן לך. אני יורד אליך שי! איתן, עלה, איתן! שי! לא יודעת כמה הוא, נגמר, אני כבר נגמר. שי!
די, להרוג אותי! מאיר אבל רוצה להרוג אותי כל הזמן. די, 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 לא להרוג אותי, מפתיע. מה קורה שאני עודך? בסדר. שי, שי, זהו, לא להרוג, לא? זה 9-9. מה? לא, אני מנסה לעשות משהו, אני פשוט לא מצליח. לא, לא להרוג אותי, אני פרצוף חבר. אני לא יודע מי איתי, מי נגדי, אוקיי? אני איתך, ואני אומר איך להרוג אותי. אני הורג מי יוצא. לא להרוג אותי. לא, לא. אני לא חצוף. הרגת את וובה, אני יוצא. וואו! הוא היה הורד הצ'אמפיון. איפה שי? אני יוצא מהמקום המטומטם הזה. אני רואה שי בורח כזה, עזבו אותי. אה, שי, רוצה עכשיו סתם לשתות, נלך להפיק ג'טים ובשתות. אני בורח כמפושי. אה, שי, שי. מי מוכן לעשות אותי? מי זה מתחת? אני באה עכשיו, תודה רבה שצפיתם, תודה רבה לכם שהשתתפתם. אני הייתי שי, זה היה עוד פרק של GTA Online שבעצם הפכנו להיות טיפים ואז נוצר קרע בשבט והתחלנו להרוג אחד את השני. אז אני חושב שאנחנו נחזור להיות אנשים נורמטיביים. נורמטיביים, זה GTA, אבל שחקני GTA רגילים, פחות טיפים. המפלישה הצליחה חלקית, כמו שראיתם, בגלל שלא בדיוק הצלחנו להתמודד עם המשטרה, ולפני שסיימנו להתמודד עם המשטרה אני החלטתי לבגוד פה בכולם. אז תודה רבה שצפיתם, אני הייתי שי מגיימס אסל, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים.